anong meron sa gabing to? Rudy, boy Bentayn. Dagani, anong kita? Anong sasay? חבל, אתה יודע. בצד ימין רואים את המכפישים. חרים יש פה. פה רואים את הרכס של ערבים. סטרט, אנחנו גם אותך נעשה, פשוט נותנים באמת עדיפות למי שנרשם, אבל את תגיעי גם. צריך להיות אצלי קודם, כדי רק להבין מה רואים, ואז רואים את זה בעין. אבל ילדת המסע שתראה בסוף. הסינים לא רואים אותם, הם בצד השני בדיוק. אי אפשר לראות אותם מכדור הארץ. אני רואה. כמו שראינו את ארסטרום כבר. הם נחתו פה בערך אפולו. מה זה, האפור הזה, זה הבזלת? כן, בדיוק. בבקשה. לאט לאט. יש שם רכס חרוך. אף מול. אבי ועדה עוד לא ראית?